אז היום הייתה לי יום הולדת, אז בואו לראות מה קיבלתי מתנה. לא רציתי הרבה מתנות, כי גדולה שלי הזמינה לי דברים משיין. אז סכום 300, אני הצאתי את המספר, אני לא רוצה כל כך יקר. אז נתחיל בזה, שזה מערב אקרילי ב-24 יחידות 22 מיליון. אז כמו שאתם רואים, אני פשוט ממש אוהבת לצייר. זאת הפתעה. קיבלתי את המברשות האלה, לא מברשות, זה מכחולים האלה, שאני יכולה לעשות. קיבלתי מלא כאלה, זה, שכחתי איך קוראים לזה. כאלה כאילו, יש לי עוד אחד שבא לי, יש לי מה. יש את זה שזה גם אקרילים, זה נראה ככה בפנים. היא קנתה לי את המעמד הזה, לשים את הצבעים לזה, גם עם לזה שאפשר לערבב אותו, וכזה שאני גם יכולה, גם רעיון. אז עכשיו אני אחזור לשים למתנה, אז זאתי שממנה הכי הופתעתי, בגלל שזה רמז, נשבר לי הטאבלט, אז היא אמרה שהיא תתקן לי אותו, ועכשיו היא לא יכולה לתקן לי אותו, אז אולי תדעו מה היא הביאה לי, אבל תחכו. טוב, זאת המתנה. פשוט אהבתי ממש הקופסה הזאת עם הסרט הזה. היה קשור פה, אבל זה היה פשוט משם. אני עכשיו ככה, ואני פשוט כזה, מובנת פשוט, אומייגאד כאילו כזה. כי היה לי טאבלט, הוא נשבר לי, אז אוי גאד, אני חברתי למשהו שאני רוצה לקחת אותו לטיפול, ואני רוצה את הטאבלט. אז היא קנתה לי אחד חדש. ויש לו כבר כאילו נראה ככה, אני לא רציתי אייפד, אני לא אוהבת, יש לו כבר מגן מסך, והמגן שלו ככה כזה, היא מביאה את זה, זה ממש ממש משלם ואני ממש גם הופתעתי מהמצב. וזאת שאני גם מביאה לי דברים שאתם תחכו לעוד, אז ביי יוש!